היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, ולא צילמתי מלא מלא זמן. אז חשבתי שאני פשוט אתארגן, כזה אתאפר מולכן, ונדבר קצת על מה קרה לי. זה בערך הפעם השלישית שאני כאילו עושה איזושהי הפסקה כזאת או אחרת, ואז מסבירה את עצמי, אבל זה לא בדיוק להסביר את עצמי, זה יותר להתקן אתכן במה קורה איתי. אז אם אני אין אתכן פשוט לבלות איתי, לא יודעת מה, רבע שעה מהחיים שלכן, מהיום שלכן, אז פשוט תמשיכו לצפות. אני אתחיל מהפנים. האמת שכאילו בא לי פשוט להשתמש במוצרים שאני אוהבת, ולא כל כך להתייחס להם חרשתי עליהם, האם אפשר להשיג אותם בארץ ודברים כאלה, אז כאילו זה לא בדיוק מדריך איפור, אתן מבינות? לא כל כך היה לי כוח לעשות גבות בשבועיים האחרונים בערך, אז אתן תתמודדו איתי, אבל עשיתי היום שפם, אז לפחות יש את זה. אני אתחיל מהפריימר של סקנדינביה, כי בא לי שהאיפור יישב יפה ויחזיק הרבה זמן, לא יודעת, בערב אני נפגשת עם אנשים, אז לשם שינוי אני מצלמת כשעוד יש אור בחוץ, ואני מקווה שכשאני אסיים לצלם עדיין יהיה אור, אבל לא יודעת מה אני אומרת. פריימר. אני אשתמש בקונסילר ובפודרה של קולורפופ, ואני כרגיל, כל המוצרים שאני משתמשת בהם פשוט יהיו כתובים בתיבת המידע, אז אם אני לא מזכירה בדיוק במה השתמשתי, או בדיוק מה עשיתי, קחו בחשבון שיש לי מלא מדריכי איפור בערוץ, וכאילו, אני לא הולכת עכשיו לאיזה לוק מהפכני. בכל אופן, אני יודעת שאצלכן מרץ, אבל גם אצלי מרץ, וכל חודש פברואר לא צילמתי בכלל, אפילו פעם אחת. אני מאוד רציתי, אבל היו דברים שמנעו ממני מלצלם. קודם כל, אני מרגישה שאני בן אדם מאוד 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 עסוק. כאילו, אני מרגישה שכזה, אני רק מוסיפה לעצמי עוד ועוד עיסוקים ועוד ועוד עומס, וזה משהו שאני מנסה לשנות כרגע. אז היה משהו שהעסיק אותי פעם בשבוע, אני נרשמתי לקורס תכנות של SheCodes, ואני החלטתי שלפחות כרגע, זה פשוט לא מתאים לי, לא מתאים לי שיום אחד בשבוע אני יוצאת בבוקר לעבודה, אני יוצאת לפני 9 ומגיעה אחרי 10 בלילה, כאילו, הביתה. זה כרגע, לחיים שלי זה לא מתאים לי, אז אני הפסקתי עם זה. לפחות כרגע, בעיקרון, אני עדיין רשומה, וזה לא, זה כאילו לפי קצב התקדמות אישי, אז אני יכולה פשוט לחזור להגיע מתישהו, אם אני מרגישה שזה מאוד יחסר לי. אבל יש לי הרגשה שזה פשוט לא הולך לקרות, ואני כן רוצה פשוט להמשיך עצמאית. אז זה מה שאני אנסה. אני אנסה לעשות את זה בבית, או אפילו לשבת בבית קפה פעם בשבוע, אולי אפילו בימי ראשון, פשוט לחזור הביתה מהעבודה, להוציא את מוג'ו, לאכול, להירגע, ואז אולי לצאת לשעה שעתיים לבית קפה, ולעשות קצת תכנות בזמן שלי כזה. אני ממשיכה לברונזר. זה הברונזר של The Balm, שאני מאוד אוהבת, ולכן אני אשתמש בו. אבל הסיבה האמיתית שבגללה אני לא צילמתי הרבה זמן היא שהיו לי קצת ענייני בריאות. אז אני לא יודעת אם אתן חדשות פה, אם אתן מכירות, אם אתן ראיתן את הסרטונים האחרונים שלי, אבל בחודש ינואר הייתי חולה לאיזה שבועיים. הייתה לי דלקת גרון ואז התפתח לסינוסיטיס והחליפו לי את האנטיביוטיקה וזה היה סיוט. אני אפילו לא יודעת אם סיפרתי את זה בערוץ. אבל דווקא בינואר כאילו היו לי כמה וכמה סרטונים שצילמתי מראש. גם היום אני עכשיו מתאפרת ואני הולכת לצלם אחרי זה עוד סרטון ואולי אפילו עוד אחד. אז אני כן משתדלת כל פעם שאני מתיישבת לצלם כמה סרטונים. ולכן בינואר זה פחות הורגש, אבל בפברואר כאילו די נגמרו לי הסרטונים כבר שצילמתי מראש. והייתי במצב שלא יכולתי כל כך לצלם כי יש לי איזשהו משהו בגוף שאני לא לחלוטין עדיין יודעת מהו. אני הלכתי לרופאים ואני, יש לי מחר בבוקר שוב תור לרופא, אבל לרופא המהממת שלי. אבל אני פשוט אסביר לכם מה קורה בפועל, בזמן שאני פשוט מבלה את נצח נצחים והמשך חיי בלשים ברונזר. אז מה שקורה זה שאחרי שהבראתי מהסינוסיטיס ומהזה, ועדיין הייתי קצת על אנטיביוטיקה, אבל כאילו בגדול הייתי בריאה, אז חזרתי להתאמן. אני מתאמנת בסטודיו C, ואני רוקדת סווינג, ואני עושה קיקבוקסינג, וכאילו זה משהו שאני הזנחתי מן הסתם כשהייתי חולה, לא רציתי להרוק את עצמי, ואני לא ממליצה לאף אחת ללכת להתאמן כשהגוף שלה צריך מנוחה. אז זה מה שעשיתי, נתתי לגוף שלי מנוחה, ואז הרגשתי טוב יותר, וחזרתי להתאמן.
באותו סוף שבוע, אני, רגע, אני עוברת לסומק, זה של אסנס, שאני מנסה לסיים אותו, אז אני כאילו משתמשת ביחסית הרבה, אבל לא, אני לא יודעת, זה מין נס חג האסנס, לא יודעת, זה פשוט סומק שלא נגמר. אז כן, בכל אופן, חזרתי להתאמן, עשיתי אימון קיקבוקס, ואז עשיתי, רקדתי סווינג, וזה דברים שכאילו לפני שהייתי חולה עשיתי, ובגדול הפסקתי לשבועיים, כאילו זה לא שעכשיו הכושר שלי יתאפס או משהו, פשוט הייתי חולה שבועיים ולא התאמנתי שבועיים. אז התאמנתי, ובאותו סוף שבוע, אתן לא מבינות, אני פשוט לא יכולתי לזוז. אני חשבתי שכל הגוף שלי נתפס ברמות היסטריות. אני פשוט, אני לא יכולתי לזוז, אני כאילו גרה בקומה רביעית בלי מעלית, ואני, היה לי קשה לעלות הביתה. כאילו קשה יותר מהרגיל, אני תמיד מגיעה הביתה כזה אחרי 83 מדרגות, אבל כאילו, אתן יודעות, זה סביר. כן, אני בן אדם, אני לא מכונה, אז כאילו מן הסתם, אני לא חושבת שיש מישהו שכזה יכול להגיע אליי הביתה ולהיות כזה דו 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 דו, כאילו כולם מתלוננים על המדרגות, זה לא זה משהו לא סביר. אז אני הרגשתי שאני לא מצליחה להגיע הביתה, כאילו הייתי צריכה אחרי כל קומה לעשות הפסקה, ואני הלכתי כזה, ממש לא יכולתי לזוז, כל מילימטר שהייתי מזיזה את היד כאב לי, משהו בלתי נסבל, ואני חשבתי שפשוט נורא הגזמתי באימונים, כמו שנורא הגזמתי עם הסומק. אז מה שעשיתי היה לנוח, כל הסופש, וזה פשוט לא עבר. כאילו זה עבר טיפה וזה, וזה התחיל להשתפר, אבל זה לא עבר כמו, אני לא יודעת אם מישהי, יש לי גם נטייה נורא, זה כאילו הסרטון הכי מבולגן בעולם, כמו כל הסרטונים שלי. יש לי ממש נטייה, אני שמה הילייטר קרם, ואז אני אשים הילייטר רגיל. בכל אופן, יש לי נטייה, מה שהתחלתי להגיד הרבה פעמים, יש לי נטייה להתאפס. מאוד, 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 מאוד. ואני יודעת את זה. כאילו, זה לא משהו חדש. אז כאילו, אני רגילה להתאפס, ואני יודעת איך הגוף שלי מתנהג שהוא תפוס, וזה פשוט היה אחד המוגזמים. כאילו, זה היה, לא יודעת, בחיים לא חוויתי משהו כזה. ווואו, אני ממש צריכה לעשות גבות. יכול להיות שאני אעשה הפסקונת ואמרות איזה 2-3 שערות, כי זה כאילו קצת מוגזם מה שקורה פה. בכל אופן, זה התנהג אחרת מאיך שאני בדרך כלל נתפסת, אבל לאט, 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 לאט זה התחיל להשתפר. אבל מה שלא עבר זה כאבים בכל הפרקים שלי. כלומר, הכתפיים, לא הזרוע, לא איפה שיש לי שרירים, אלא הכתף עצמה. הכתפיים כאבו לי בטירוף, המרפקים, הברכיים, האגן, הכל כאב לי, וזה כבר לא היה שריר תפוס. אז אני מצאתי תור קרוב לאורתופד, שזה משהו שמאוד קשה לעשות, כאילו בדרך כלל מחכים כזה חודשים. בוא נראה אם נשאר משהו בספרי המקבע הזה של קאט וון די, שתכף ייכנס לי לסרטון אחר לאמפטיז. נו! כאילו כל לחיצה יוצא 3 טיפות, כן? בגלל זה נראה כאילו אני שמה מלא. איך, יוצא כזה קצף מהזה. אוקיי. עכשיו שהצפתי את הגוף שלי בקט וון די, אני יכולה להמשיך. בכל אופן, מצאתי תור לאורתופד, ועד שהגיע היום ראשון, המקום שהכי הכי הכי כאב לי זה כתף ימין, ברמה שהייתי צריכה עזרה ללבוש את המעיל, ולא יכולתי לסגור את החזייה כזה, כאילו זה היה נורא, הרגשתי הכי נחה בעולם. אורי צריך לעזור לי להתלבש, ונורא כאב לי להוציא את מוג'ו לטיול, וזה כאילו היה ממש סיוט. אתן יודעות מה? אני חושבת שאני אעשה שנייה גבוהת, כאילו בקטנה, כן? לא איזה משהו מטורף. אני אקרב אתכן כבר, כי לא יודעת, אולי מעניין אתכן לראות את הגבות שאני מציעה. בכל אופן. אז קבעתי תור לאורתופד, והגעתי אליו, וקבעה לי נורא כתף ימין, ודיברתי איתו, והוא בדק אותי, והוא לקח אותי מאוד ברצינות, והוא לא כזה זלזל. אבל בסוף המסקנות שלו היו שאם הייתי בת 71 ולא בת 31, אז אולי הוא היה אומר לי משהו אחר, אבל כרגע הוא רצה שאני אנסה לנוח, וגם באמת באותו רגע כבר הרבה מהכאבים די עברו, יחסית לאיך שהם היו ביום רביעי כשהזמנתי את התור. אז לא, כאילו, מבחינתי, אני אמרתי לו שכשאני נחה זה עובר. זה מה שהיה נכון לאותו רגע. ואז הוא אמר, אוקיי, אז כרגע כואבת לך כתף ימין, בואי נעשה בדיקות בכתף ימין.
סבבה, שלח אותי לרנטגן ולאולטרסאונד כתף ימין. מאז, שזה היה בתחילת פברואר, כאילו לפני בחודש, כן, יש לי, אני סוחבת את זה הרבה זמן, מאז אני למדתי כמה דברים על איך שהדבר הזה מתנהג. ואיך שזה מתנהג זה שכל יום יכול לכאוב לי במקום אחר. כאילו, כשהלכתי לעשות את הרנטגן בכתף ימין, מה שממש כאב לי היה כתף שמאל, אבל הבדיקה הייתה לכתף ימין, אז עשיתי רנטגן בכתף ימין שיצא שלילי מכל הבחינות האפשריות, וגם עכשיו אני יודעת שזה לא בעצמות שלי. אז את האולטרסאונד לכתף ימין ביטלתי כרגע, כי התייעצתי באינטרנט, ומה שהאינטרנט והאנשים הטובות של האינטרנט אמרו לי, זה שזה נשמע כמו משהו שנקרא דלקת פרקים נודדת. שזה הרבה פעמים מגיע אחרי זיהום, כמו שהיה לי דלקת בגרון ובסינוסים. זה מגיע הרבה פעמים אחרי זיהום, וזה נודד, וכאילו זה משהו שאמור לעבוד, אבל יכול להיות שאני כאילו פשוט צריכה לקחת משהו אנטי-דלקתי. אז קבעתי תור לרופאת משפחה, שזה מה שאמרו לי שכאילו אני צריכה ללכת לרופאת משפחה, ואולי היא תשלח אותי לרומטולוג, שזה רופא שמתמחה בכאב. אבל יכול להיות שכבר במעמד הזה של הבדיקה של הרופאת משפחה, היא תוכל לתת לי משהו אנטי-דלקתי, ושהסיוט הזה סוף סוף ייגמר. כאילו סיפרתי לכם את התקציר הנורא יפה, אבל אני הייתי בסרטים שיש לי איזה מחלה כרונית, שיש לי איזה משהו בעצמות, שיש לי משהו בשרירים, שיש לי פיברומיאלגיה, שיש לי איזושהי מחלה, שזהו, אלה החיים שלי עכשיו. ואני ממש הייתי בסרטים מזה, ולשמחתי אני... יש לי תקווה מחודשת שזה אכן הדלקת פרקים הנודדת הזאת. אני מאוד מקווה, אני אלך להיבדק ביום ראשון, ובתקווה שאני אתחיל לקבל משהו אנטי-דלקתי ושהדבר הזה יתחיל לעבור. אבל אני פשוט עם כאב כבר המון המון זמן. ואני יכולה להגיד לכם שזה מאוד מייאש, כן, יש לי טיפה חדשקוניה, זה... אני לפני מחזור, אז יופי, כרגיל, אני כאילו מין מצלמת פעם בחודש כשאני לפני מחזור, ככה יצא. אבל אני, בקיצור ממש, כאילו אפשר לקרוא לה איזשהו בליל של מלל שיוצא לי מהפה, קיצור. אבל בקיצור, אני, יש לי איזושהי הבנה לאיך זה פשוט להתמודד עם כאב, כאב שהוא לא הולך לעבור, אצלי לפחות לא בקרוב, כאילו אני מקווה שכן, כמה שיותר בקרוב שהוא יעבור, אבל אני איתו כבר חודש, אני חודש חיה עם הכאב הזה ומבינה שזה לא הולך לעבור מעצמו. וזה פשוט מייאש בטירוף, בטירוף בטירוף. אך, זה פשוט, כאילו אני לא יכולה לדמיין, או עכשיו יכולה טיפה לדמיין איך אנשים עם מחלות כרוניות ועם כאב כרוני חיים, וזה סיוט, וזה מדכא. זה מייאש, וזה לכל הפחות לא נעים. אז אם אתן סובלות ממשהו כרוני, אני כל כך מצטערת, והלב שלי איתכן. ואם אתן בריאות, אני כל כך שמחה בשבילכן, ופשוט תעריכו את זה, כי כאילו אני לא זוכרת מה זה לעבור יום שלם, שהגוף שלי עושה מה שאני רוצה שהוא יעשה. שלא כואב לי לעשות פעולות יומיומיות, כמו לקום מהכיסא, או ללבוש מעיל, או להתכסות בשמיכה בלילה כשאני ישנה. אל תיקחו את הדברים האלה כמובן מאליו. זה פשוט מתנה. הגוף שלנו הוא מתנה. אז לא יודעת איך זה המסר של הסרטון איפור הזה שאני עושה בו גבות, אבל תיקחו את זה לאן שתיקחו. בכל אופן, זו הסיבה העיקרית למה לא צילמתי, כי היו ימים שפשוט לא... כאילו אני משתדלת בעיקר לצלם בסופי שבוע, כי זה הזמן הכי טוב שאני יכולה לתפוס שעות של אור, ופשוט כל סוף שבוע עד עכשיו, או שלא הייתי בבית, או שפשוט לא יכולתי פיזית להביא את עצמי לצלם. אז זו הסיבה העיקרית שלא צילמתי. אז אני חושבת שפשוט, כן, פשוט אמשיך להעלות את התוכן הרגיל שלי ואנסה לחזור חזרה לשגרה של ה... של הצילום, ואני מאוד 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 מקווה בשבילי שהסיוט הזה ייגמר בקרוב. אני אתקן אתכם בסרטון הבא שאני אצלם, שזה כנראה יהיה רק סופה שבוע.
בתקווה שכבר יהיו חדשות טובות להתקן אתכן, אם זה עבר, אם זה עובר, אם זה בדרך לעבור, אם זה הובחן, אם זה whatever. אם אני יכולה לבטל את התור הנוסף שקבעתי לאורתופד, התור מעקב שיהיה רק באפריל, אני מאוד אשמח לבטל אותו. מה שכן, הדבר הזה גרם לי לקבוע תור לאורתופד, שזה משהו שרציתי לעשות זמן מה, כי הייתה תקופה שהתחלתי לרוץ, וזה מאוד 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 שיפר לי את הכושר, ואז התחילו לי איזה שהם כאבים בקרסול והפסקתי, והכאבים יחסית הפסיקו, הם עדיין חוזרים כל פעם שאני עושה קיקבוקס, או שאני רוקדת הרבה וזה, אבל כאילו רציתי כבר לפני זמן מה לעשות, לקבוע תור לאורתופד כדי לנסות להבין אם אני יכולה לחזור לרוץ. אז על הדרך שהייתי אצלו עם הכאב בכתף ימין, אני סיפרתי לו על הכאב הזה בקרסול, והוא נתן לי מרשם למשהו שנקרא קרסולית, ואני שמה את זה כל פעם שאני מתאמנת, והפסיקו לי הכאבים בקרסול. אז אני רוצה לחזור לרוץ, אחרי כמובן שהמפרקים שלי הרגישו טוב יותר. טוב, אני לא יודעת מה בדיוק עשיתי פה בגבות, אבל זה מה שקורה כרגע. טוב, זה פשוט מספיק טוב. זה פשוט מספיק טוב. אז אני הולכת לעשות אייליינר, ואני רוצה פשוט לצלם מדריך מעמיק על אייליינר, אז כי יש לי אפפיים מכוסים, כמו שאתן רואות אולי, אז אם אני אתכן לראות את זה, זה פשוט יעלה, לא יודעת, שבוע הבא או משהו כזה, ממתי שאתן רואות את זה, אז אולי שבוע אחרי. אז אני שנייה אסיים את האיפור של העיניים, ואני מיד אחזור. אז עשיתי ליינר די משוגע, אני החלטתי לצלם מדריך עם שלושה סוגים של ליינרים, אז זה אחד מהם, אתם תראו את המדריך מתישהו בהמשך וזה ודברים. על השפתיים שמתי את אחד מהשפתוני מיני של אנסטסיה, זה בגוון פלמריה, שונאת את הפורמולה הזאת, אני פשוט שונאת לעבוד איתה. גוון נורא יפה, סופר פיגמנטי, בלתי אפשרי לעשות מריחה נורמלית. עזבו, פשוט עזבו. אז זהו, אז זה ככה מה שקורה איתי, זה הכל. אני מקווה שאתן סבבה עם זה שאני פשוט נעלמת מדי פעם, כאילו מאוד מאוד קשה לי כזה לתחזק גם עבודה במשרה מלאה, גם תחביבים כמו תכנות ודברים כאלה, וגם יוטיוב, ובמיוחד כשאני פשוט סובלת מכאבים. אז אני מאוד מאוד מקווה שבסרטונים הבאים יהיו לי חדשות טובות יותר כבר. זהו, אז תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.